מדינות מחלקן של כל המדינות השכנות. ועוד אני מאמין שאנחנו הולכים סחור, שאין סיכוי שעוד מלחמה תעזור, ושכל הדיבורים על מאבק בטרור תחליטם רק להרשים את העולם הנאור. אני מאמין שרוב על השקיעה בחינוך, שסדר העדיפויות מוכרח להיות הפוך, שמשכורת הבכירים היא שערוריה, שצריך לפרק ולהזיז את הקריה. אני מאמין שאין פה שוויון, שהגזענות שבתוכנו תוליד את האסון, שאם לא נתעשת לא נתחיל להבין, ספק אם נוכל לחגוג עוד 60, וזה לא מזיז לאף אחד את התחת, עד שהם יתחילו להראות פרווחים. אני מאמין שחייבים בעתיקות לתנוח בעקביות בפעילות תרבות, ואם יש בעיה את התקציב לבסט, תנו לי את הכסף אני ענווה. אז אמרו שרחים מלא תובנות, הוא אוסף את עצמו מתחיל לעשות, מקים עמותות, משתתף בהפגנות, מגייס את המשאבים, מדרך את הפעילות, מתרגיל ומסביר, צריך ומה כדאי לעשות אחרת, כמה הפתרון נמצא ממש סביב הפינה, וכמה קל יהיה אני רוצה לשנות את התמונה. וזה לא מזיז לאף אחד את התחת, מנסה לצאת מכל השיט שבא מרוץ הזה, כמעט כל פעם מגלה שזה מאוד מאוד קשה לא לפעול בחזרה שוב למעגל הזה.